והייתה התלבטות בין יערות הכרמל. יהיה לה המון מתנות. מה תרצה לקנות לה? טרקטור קטן מאוד. הוא רוצה לקנות לך טרקטור. כן, הילד גדל בקיבוץ. הייתה התלבטות ליום הולדת שלה בין יערות הכרמל לבין עוד ספא או משחק של הפועל. אבל כן, עידו, רגע. שאנחנו אוהבים אותה. שיהיה לה מלא מתנות. וכל החלומות שלה יתגשמו. נראה לי הדביקו אותי במחלה והגעתי להיות אוהדת. ביום הולדת שלי. 3 נקודות ויאללה.